שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות תפילה. כידוע, בסוף 18, כל אדם אומר פסוק שמתחיל באות ששמו האות הראשונה מתחיל, והפסוק מסתיים באות כמו האות האחרונה של שמו. לדוגמה, שמי בנימין, אני נוהג לומר פסוק ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מתחיל בבית, מסתיים בנון סופית. כמו השם שלי מתחיל בבית, מסתיים בנון סופית. ואני רוצה לגוע, מה קורה אדם שיש לו שני שמות? איזה פסוק יאמר? שני פסוקים, פסוק אחד, ואיזה פסוק? לפי איזה שם ילך? ומה קורה גם אישה? האם גם נשים אומרות או לא? אז בואו נתחיל מהשאלה השנייה. גם נשים אומרות את הפסוק, וזו סגולה שלא ישכח את שמו ליום הדין. לא פשוט אחרי 120 שאדם הולך, וזו סגולה שלא ישכח את שמו. לא נעריך כרגע מה הרעיון בסגולה הזה. אבל לגבי הפסוק, הפוסקים מביאים שיש כאלו שאומרים שני פסוקים. שם הראשון יאמר פסוק שמתחיל באות הראשונה של שמו, באות האחרונה של שמו מסתיים הפסוק, כמו שהסברתי. שם השני יאמר עוד פסוק, שני פסוקים נמצא, קצרים, לא משנה. יש רבים אחרים ונוהגים אחרת. לוקחים פסוק שמתחיל באות הראשונה של השם הראשון שלו. לדוגמה, קוראים לו יוסף חיים. יוסף חיים מתחיל ביוד, והמם סופית מסתיים השם השני. נמצא פסוק שמתחיל ביוד, מסתיים במם סופית. פסוק אחד פתר את שני השמות שלו. יש לפה ויש לפה. כל אחד, איזה דרך שיעשה, מועיל לו. נראה יותר, טוב ביותר כפי שנשמע, יקרא מה שני פסוקים קצרים אם יכול. אבל אם קשה לו, אין לו זמן, יגיד פסוק אחד ואין לו מה לחשוש. תודה רבה.